הטכניקה של עבודה בטלאים בצורה הזאת קוראים לה פיסינג, שאנחנו תופרים מעל בד, ואת הבדים האלה אחר כך אפשר לחבר אחד לשני או לבדים נוספים, אפשר לעשות איזה מסגרת, אפשר לעשות הרבה הרבה משבצות, אז לחבר אותם וליצור משטח גדול יותר. יכולות לחבר מה שבא לנו, בסים עם משבצות, עם נקודות, עם חלק. אפשר לשלב דברים שהם כתיפתיים יותר, או צמר, עם דברים חלקים. כל הטקסטורות מתקבלות באהבה. צורת עבודה הזאת התחילה ב-1800, בתקופה הוויקטוריאנית שהכל היה עם הרבה חוטים, ואנשים, המקומם היה לא ליד התנור, מאחורי התנור, ובעצם זה היה המרד שלהם, כי הרי הם ישבו ותפרו את הבדלים לכל הבית, ובסוף ממה שנשאר, הפירובים שנשארו, הם אספו אותם, וזה היה הכיף שלהם.